איפה אנחנו, דנדן? תדע שלכם. אנחנו צריכים עכשיו למצוא דרך לצאת מהמבוך. מקובל עליך? למה אנחנו צריכים לצאת מהמבוך? אנחנו פה בשביל שתלמד לצוד את האוכל שלך. אלא, בוא נלך לצוד מסעדה. פה אין מסעדות, ואם הייתה מסעדה, ידע מה לאכול שם? שניצל תירס. מי זה היצור הזה פה? תחסון. אתה שמח שבאנו? אתה שמח שבאנו? כבוש קונטיגוס. אני אכתוב, אני אכתוב. יפה, יש פה טיגס? צריך תירס. מה אתה אומר, דנדן? איך התירס? טעים. באמת? בואו עכשיו נמצא מרבוח לספגטי.